הבאים לטורניר כדורסל 3-3 סטריטבול מודיעין מכבים ראו לזכרו של עוז סטמה שנפל במלחמת לבנון השנייה. Where do we go? Nobody knows. טורניר הסטריטבול במודיעין התחיל לפני בערך כ5 שנים. נרשמו משהו כמו 70 קבוצות של 3 ו4 שחקנים, סדר גודל של 200-250 שחקנים שמשחקים פה היום במגרשים. רוב הילדים הם ילדים שעושים פה כדורסל במועדונים המקומיים, בבית הספר לכדורסל של האקדמיה לכדורסל שמנהלים אני ושימון. ברצון שלנו להעלות את הרמה בעיר. אתה רואה את הנוער, יש לנו פה בנים מכיתות ג' עד ו', שזה בית ספר כדורסל וקבוצות קצ"ל, ילדות, נערות, ילדים מכיתות ז' עד נוער שמשחקים אצלנו בליגה, וקבוצות בוגרים. העיר עיר צעירה, עיר בת 13 שנים. יש פה פעילויות בהיקפים חסרי תקדים. כדורסל זה דוגמה אחת, יש לנו כדורגל מעל 1,000 ילדים, התעמלות מעל 2,000 ילדים, אומנויות לחימה מעל 2,500 ילדים. זה רק הסדרי גודל פחות או יותר. אנחנו מקיימים מאות אירועים בשנה, אירועים עממיים, כל אחד יכול להשתתף. כל מי שמשחק ברחוב יכול להקים קבוצה, לא צריך מאמן, לא צריך שלם, פשוט בא ונרשם. זה דבר אחד. דבר שני, אני חושב שברגע שמקיימים אירוע שיש לו ערכים נוספים כמו לזכרו של חייל, יש בזה אלמנטים חינוכיים שאני חושב שהם ממדרגה עליונה. הטורניר הזה זה עוד אירוע הנצחה, עוד אירוע זיכרון, ככה להמשיך את עוז למרות שהוא כבר לא איתנו. עוז היה בערך בגובה שלי, 1.92 מטר, והיה משחק כדורסל, מאוד מאוד אהב את זה. כפי שהיה חוזר מוטש מהצבא, לא משנה מתי, היה מוריד את המדים, מהר שם נעליים ורץ לשחק. דרך הספורט, דרך הכדורסל ודרך ההנצחה הפעילה הזאת, לתת לנוער להבין שיש לנו רק ארץ אחת וצריך לשמור עליה. כשאני מגיע לכזה אירוע ואני רואה את הילדים האלה שרצים אחרי הכדור עם החולצות של זכרו של עוז ומספרים לי ושואלים אותי, עוז למד בבית ספר יסודי ברעים? כן, דיברנו עליו, למדנו את דרכו, אנחנו מכירים אותו, איזה ילד יפה. אז אנחנו מחנכים פה דור, אין הנצחה טובה מזה. הכל לדולר, הכל לדולר, הכל לדולר. בעצם הגעת לפה דורון? חיים צמח, למעשה אבא של עוז זכרו לברכה. מאוד רצה שאני אגיע באופן אישי, זה היה הרצון שלו, אז כמובן שהסכמתי מיד. ובתור תוספת ככה, לעשות חגיגה יותר גדולה מהחגיגה הנפלאה פה, גם המלצתי והצעתי לו להביא לכאן את החבר'ה הוותיקים. אחלה של דבר. עוז מאוד העריץ את מכבי. כן. עוז אהב את הכדורסל בצורה... איך המאמן היה מספר בתקופתו שלו, לפני שהיה לו רישיון, הוא היה נוסע עם הסקטבורד שלו למכבים, שזה מרחק של איזה 4 קילומטר בשביל להגיע לאימון, מהר יותר מאשר ברגל. פרחים נופלים עליך מגבוה. איפשהו זה מנחם וזה נותן כוח להמשיך, לדעת שיש אנשים שזוכרים, ומשנה לשנה יותר ויותר אנשים באים, וזה הכי הרבה שאפשר להתקרב אליו. להחזיר אותו אי אפשר. זה מאוד מרגש. אני יודע אם עוז עכשיו רואה אותנו ממש לא מאמין שכל זה קורה בשבילו.